שלום יוטיוב, אני אבירם. היום אני אראה לכם משחק, שמו אלגארד, ואני אראה לכם את השחקן שלי, וגם אולי אני אראה לכם עוד דברים בהמשך, אולי עוד משחקים, אני אראה. בואו ניכנס לאלגארד. זה רנץ, זה החברה. ביקור זה שם האנשים שיצרו, כאילו החברה של האנשים, הם יצרו כל מיני משחקים, יצרו מובייל גיימס וכל מיני דברים. ועכשיו אני אתחבר. סליחה אנשים, אבל אני חייב שלא תפרצו לי, אז אני חייב לחסום אתכם. אם הייתי נותן לכם שחקן, הייתי אומר לכם את השם משתמש והסיסמה שלו, אבל אני לא נותן לכם. סליחה אנשים. מי שלא מכיר את המשחק אלגארד יכול לדעת פה. יש אותו רק לאייפד ואייפון. לאייפוד אני לא יודע אם יש, תחפשו. ורק לזכור לרשום את המשחק באנגלית. יש לי 3 אנשים. זה וזה. הנה. אני אתחיל לשחק איתו. ואז אחר כך אני אראה לכם אולי משחקים יותר, בוא נאמר, איכותיים. זה משחק אונליין מאוד כיף. מאוד מאוד, אבל ממליץ לעשות לייק או סובסקרייב. וכן, תעשו לי, אני אולי אפתח ערוץ של של אלגארד. אני רמה 11 וזה מאוד קשה להגיע לרמה הזאת, תאמינו לי, זה מניסיון. זה אני, זה שהשם שלו מוקף בכחול, זה. אוקיי? רק שתדעו כדי ותסתכלו. איך שאתם מתחילים אתם יכולים לקבל ציפור. אתם רואים? זה יותר כיף וזה יותר כזה נוח להסתובב. ועכשיו אני אראה לכם משימות וקרבות שאני יכול לעשות. זה לא באמת איטי, זה פשוט מצלמת האינטרנט שלי. כזאת. אל תדאגו אנשים, לא נורא כל כך, לפחות אתם רואים מה אני עושה. הנה. יש לי הרבה משימות בגלל שזה כולם לעולם אחד. אני ואח שלי חורשים על המשחק הזה. ואולי אפילו בהזדמנות אני אוכל לצלם ובאותו הזמן גם להיפגש איתו. עושים ככה. ועכשיו בשביל להילחם צריך ללחוץ על זה. על פייל. רואים? אולי גם באותה הזדמנות שאני אצלם עם אח שלי, אז אולי אני אעשה איתו גם קרב. או גם נגדו. בואו נראה.
אני אראה לכם את המשימה הראשונה. יודעים מה? משימה קצת יותר מתקדמת נעשה. רגע. אני אעשה את המשימה הזאת. רואים? שתראו גם את הכישופים כאילו. שתראו קצת לפחות שתראו משהו. בערך משהו כזה. ככה אני תוקף. אוקיי. אני אראה לכם את המהלך שלי. לא באמת ככה המשימות נראות, זו רק משימה מיוחדת כזאת של... זה המהלך שלי. אחרי המשימה הזאת אני אראה לכם משחק אחר. ובאותה הזדמנות אני רוצה להגיד משהו. אני רוצה להגיד שמאוד כדאי לרשום בתגובות אם אתם רוצים אולי להיפגש איתי במשחק הזה ולקבל עוד עצות. אז תרשמו לי בתגובות ואולי אני אענה לכם. ואז אולי נוכל להיפגש באלגארד ואני אתן לכם עצות, ואפשר להתכתב פה בעברית. שימו לב. רגע. אוקיי. אי אפשר לרשום פה בגלל שאני באמצע קרב, אז אחר כך אני ארשום. אולי אני אראה לכם גם משחק אינטרנט כיף. קוראים לו קריסטל סאגה. וגם שם אולי אני אראה לכם. וגם שם אפשר להתכתב בעברית. בקריסטל סאגה אני רמה 25 נראה לי. אני עוד מעט אכנס ויראה לכם. אני תמיד עושה אספה, בגלל זה אני לא תוקף אותם, ואז אני תוקף בסוף. אתם רואים מה קורה? זה טוב, תעשו את זה גם. זה אחלה שיטה. אני אחכה עד שיגיע השלב הבא. אני מהיר! לא לכולם יש את זה, את מה שעשיתי הרגע.
שלום לכל המפלצות. ונשארו עוד כמה שלבים ואז זה יסתיים. זה לא כל כך נראה, זה לא כל כך רע, אבל זה בסדר. נשארו עוד 4 שלבים, עכשיו עוד 3 כי סיימתי את השלב. אני שנייה עושה משהו. אוקיי, בסדר. רק בדקתי משהו. אחר כך אני אגיד לכם מה בדקתי. קדימה! היה, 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 היה. וואי. אחרי השלב הזה יהיה השלב הסופי. שלום לכל האנשים. הנה. זה השלב הסופי. הרגתי עכשיו את המאסטר, בגלל זה אני לבן, הוא עושה עליי מהלך. המאסטר, אם לא שמתם לב, זה עם הקרניים הסגולות והעיגול סביבו. זה המאסטר. וזהו, סיימתי את הכל. אולי אני אעשה את זה בסרטון הבא, את קריסטל סאגה. להתראות אנשים. ביי.